והפה אחד שהממשלה ניהלה הליך תקין, ראוי וחוקי. בוקר טוב, אני שמח לפתוח ישיבת ממשלה מיוחדת זו כדי לאשר את ההסכם ההיסטורי על הגבול הימי עם לבנון. זה הישג כביר למדינת ישראל והישג לממשלת ישראל. זה הסכם שמחזק ומבצר את ביטחון ישראל ואת חופש הפעולה שלנו מול חיזבאללה והאיומים מצפון. יש קונצנזוס נדיר בכל מערכות הביטחון על החיוניות של ההסכם. שר הביטחון, בני גנץ, צהל, מוסד, שבק והמלל, כולם כאחד חתומים על המהלך ועל תרומתו לביטחון ישראל ולצרכים המבצעיים שלנו. חולת האדריכל האמיתי של ההסכם הזה למנכ״ל משרד החוץ אלון אושפיז, למנכ״ל משרד האנרגיה. זה הישג מדיני. לא כל יום מדינת אויב מכירה במדינת ישראל בהסכם כתוב מול כל הקהילייה הבינלאומית. לא כל יום ארצות הברית וצרפת מתייצבות מאחורינו ומעניקות ערבויות ביטחוניות וכלכליות להסכם. וכמובן, זה הישג כלכלי. אתמול החלה ההפקה ממאגר קריש. ישראל תקבל 17% מהרווחים של מאגר כאן הצידון, המאגר הלבנוני, מה שיכניס למשק המדינה כסף שישמש לרווחה ובריאות, חינוך וביטחון. צבאי אבי גיל, לראש הסגל דני וסלי, למנכ״ל משרד האנרגיה לשעבר אודי אדירי, ולצוות של היועצת המשפטית לממשלה שליווה את התהליך כולו. מוזמן אליי, דני, אם אתה רוצה. בוקר טוב.